תת אלוף במילואים צריקה פוגל מצטרף אלינו עכשיו לשעבר ראש מטה פיקוד דרום. בוקר טוב. בוקר טוב גם לך שרון. איך אתה מרגיש הבוקר, תגיד? כועס, נסער, מה? כי אתה... לא, מבויש, אתה תמיד היית נחלם. מבויש, נחלם? כן, מאוד. תסביר. אנחנו לא עושים שום דבר שמאפיין צבא שיש לו יכולות אמיתיות לעשות תחבולה, לעשות הפתעה, לעשות משהו שלאויב לא תהיה פגיעה קשה, אלא תהיה פגיעה כואבת. יצירתיות. אתה מדבר על יצירתיות. לא יצירתיות. אין לנו גם התקפיות, עזוב. להפעיל את חיל האוויר, שרון גל, עם כל הכבוד, ואתה יודע שאני רוכש לך לא מעט כזה, היית יכול לעשות גם אתה. כל מה שהיית צריך לקבל זה בנק מטרות ולהגיד את מה אתה רוצה לתקוף. ככה לא בונים הרתעה. עכשיו, כולם מדברים על הרתעה, כולם מגלגלים את הבלוף של שנות השקט. אני לא רוצה לעשות אתך עכשיו סיכום של מה קרה פה מ-2005. כי כולנו אוהבים לראות שני שנות שקט פה, שלוש שנות שקט שם. עזוב, זה בלוף. אנחנו 14 שנה מגלגלים פה בלוף. אבל אולי אתה לא לוקח בחשבון, תת-אלוף פוגל, תקשיב, אולי אתה לא לוקח בחשבון את העובדה שבנסיבות כאלה כולם יורדים למחילות שלהם, אין לך כל כך את מי לתקוף. נגיד אם היית אומר לי, שמע. זה בדיוק העניין. אז למה אתה עכשיו, איך שירו רקט על עבר השרון, אתה מיד... מוריד חטיבת חיר, עוד אומר שחטיבת גולני, מוריד חטיבת טנקים, עוד אומר שחטיבה 7, עושה את הכל ברעש, למה? תציע לי אלטרנטיבה, תציע לי אלטרנטיבה. מבחינתי לא היה קורה כלום אתמול, לא יקרה כלום היום, יום שבת, איך שיוצא את השבת, התקפה על כל הבתים של כל החבר'ה, מהים, מהיבשה, מהאוויר, ועכשיו מתחילים להביא גופות, מתחילים להביא ראשים. זה מה שאני הייתי עושה. לא הייתי עכשיו לוקח את חיל האוויר ומטיל עוד ארס ברצועת עזה ופוגע בסמלים. אדוני, סמלים לא יביאו הרתעה, רק פגיעה בראשים. תגיד, אני רוצה באמת לשאול אותך. בתהליך קבלת ההחלטות שלהם. תגיד לי רגע, אתה היית הרבה מאוד שנים בצבא, וזה לדעתי, זה הדיון, וזאת שאלה ששואל את עצמו כל אזרח. זה בגלל ההנהגה שחושבת בצורה שבלונית, או זה בגלל שקרה משהו בצבא, במערכת הביטחון? אגב, אני שם כאן כוכבית, יכול להיות שלא ראינו את כל התמונה, ועוד שעתיים, שלוש, נופתע לטובה, כן? פתאום איזה מהלך פורץ דרך מאוד יצירתי. אני לא יודע. אבל אתה חושב שמשהו שם קרה? כי אני לא רוצה להזכיר לך התקפות ומבצעים שעמדנו משתאים מול היצירתיות, השובבות, ההפתעה, היכולת לתת לאויב בראש במקום ובזמן שהוא לא מצפה לזה וגם באופן אחר. אז אני שואל אותך, זה בא מלמעלה או שזה בא? כי תשמע רגע, יכול להיות שאלה התוכניות שמביאים, יש שם קיבעון מחשבתי אולי, ואין מה לעשות. אני רואה שהבוקר לא קראת את המאמר שלי, כך שאין לנו על מה לא להסכים, כי בזמן האחרון אתה לא מסכים עם המאמרים שלי, וזה בסדר, זה לגיטימי. תרם מספיק אותי, ראיתי את הסרט. לא, אני סתם צוחק. ידידי היקר. כן. אנחנו נהגנו להגיד לאורך שנים, תנו לצהל לנצח. ואני אומר לך שאנחנו צריכים לשנות את הראש, גם אני מבין את זה היום, לא היום, אני כבר מבין את זה תקופה די ארוכה, כשאני, ואני גם אומר לך את זה, הגישה צריכה להיות אחרת. תנו פקודה לצהל לנצח. יש לנו, או שוררת בקרבנו, אווירה. מזה הרבה מאוד שנים, ראיתי אותה בשלהי שירותי הצבאי, של חוסר מוכנות לקחת סיכונים, לעשות עם משהו יצירתי, כי הפחד מעבדות ומנפגעים גובר על הצורך ועל הרצון לנצח. מה היה רגע מפנה? מה היה רגע המפנה? ממתי שמת לב לזה? מה קרה? מה היה האירוע? הנסיגה מלבנון? טראומת... שתי הנסיגות הרצופות מלבנון ומרצועת עזה, שנעשו בצורה מביישת, כי זה היה בריחה, זאת לא הייתה נסיגה. נסיגה, דרך אגב, בז'רגון הצבאי, יש לה תהליך, היא נועל קרב. עושים את זה בצורה מבוקרת, עושים את זה בצורה נכונה, לא מאפשרים לאויב להשתלט על כל השטח מיד ומיד לתקוף אותך. אבל עזוב, לא ניכנס. לא, לא, זה חשוב. אגב, אני חושב שנקודת המפנה הייתה אחרת. הרגע שבו רבין הכניס גנרלים לדיונים מדיניים עם מפות מול האויב,
בתקופת אוסלו וטרום אוסלו. שם קרה משהו. בתפיסה של איש צבא. אני לא אפסול את מה שאתה אומר, אני מצפה מאנשי צבא, וחונכתי על ידי, אני חושב, הטובים ביותר, אני לא שייך לקבוצה הזאת, הם הטובים ביותר, אני חונכתי על ידם, ואני אומר לך שמה שחונכנו מאז ומתמיד, היה לבוא ולהציג לדרג המדיני, איך אנחנו מממשים את המטרות המדיניות, ואיך אנחנו מנצחים. לא שום דבר אחר. זה מה שחינכו אותי. אגב, צריך להגיד, פוגל. אני אומר לך שעד אחרון ימיים בצבא, זה מה שעשיתי. צריך להגיד. אגב, אתה יודע שגם בגלל זה אני כבר לא בצבא. צריך להגיד שלא בוגי, לא אשכנזי ולא גנץ, ואני כן רגע מכניס לך טיפה לתוך המגרש הפוליטי, לא הוכיחו שהם ידעו לעשות אחרת. כלומר, הם היו חלק מהשטנץ הזה שמגיש לדרג המדיני, או כשהם גם, נגיד, בוגי היה. תקשיב טוב למה שאני אומר, כי אמרתי זה כבר. הם שלושת הפושעים בעניין הזה. הם לא היחידים, אבל הם שלושה שמובילים בעניין הזה. למה פושעים? הם יושבים היום ומספרים לך שצוק איתן אחריו היה 3 שנים של שקט. אבל בשנה האחרונה 9 מקרי הסלמה, שהם כולם תוצאה של זה ש-51 יום בצוק איתן לא הכרעת, לא השפעת, לא עשית כלום, רק ערב. אבל למה פושעים? כי הם אבות הדירקטיבה שאומרת בואו נצא תקו? פושעים רק בגלל הסיבה אחת, כי הם לא קמים ולוקחים אחריות ואומרים טעינו, היינו צריכים להמליץ המלצות אחרות, היינו צריכים לכפות את דעתנו, ואם לא היו מקבלים אותה, היינו צריכים להתפטר.